ושם ייחוד קודשא וריחוד שכינתא בתחילו וריח מותחילו לאחד השמות יהודותי בוד ואבותי בייחוד השלים ושם כל ישראל הרי מוכן ומזומן לברך ברכה על האילנות כפי מצוות חכמנו זכרונם לברכה לעשות רצון בורנו יתברך שמו לתקן מה שפגמנו בפינו ובערעור ליבנו ובהילוך רגלינו אנא אדוני אלוהי אלוהי דרך שקר עשה ממנו בתורת חכננו אדריכנו בנתיב מצוותיך כי בו חפצנו ומודים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו שחייתנו וקימתנו והגיעתנו לברך ברכה זו כן תזכנו ותאריך ימינו בעבודתך לקיים תורתך ומצוותך לשמה לעשות נחת רוח לפניך אמן כן יהי רצון והינו אדוני אלוהינו עלינו ומעשה ידינו כל נעלינו ומעשה ידינו כוננו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא חיסר בעולמו כלום וברא בו בריאות טובות ואילנות טובות ונאות לענות מהם בני אדם הללו במרומים הללו כל מלאכיו הללו כל צבאיו הללו שמש וירח הללו כל כוכבי אור הללו שמי השמיים והמים אשר מעל השמיים יללו את שם אדוני כי הוא ציווה ונבראו וימידם לעד לעולם חוק נתן ולא יעבור הללו את אדוני לארץ תנינים וכל תאומות אש וברד שלג וקיטור רוח שערה עושה דברו הערים וכל גבעות עץ פרי וכל ארזים יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו שתאיר היום בחסדך הגדול על הנשמות הקדושות העומדות בשלושה שורות שבעדן המצפצפים בקולם כציפורים וכל נשמתם תהלליה לשבח ולפאר את עוד שמך מלכנו ומעתירים עטרת החיים והשלום עלינו בני ידידך אנא בכוח גדולת רחמך תן אוזניך קשבות עליהם ותפילתם שברחמים לבטל מעלינו ומעל כל בית ישראל כל חרונה וכל מיני משחית וכל מיני פורענות ותאריך ימינו בטוב ושנותינו בנעימים חיים של שלום, חיים של שווה חיים של טובה, חיים של ברכה, חיים של פרנסה טובה, חיים של חילוץ עצמות,
חיים שיש בהם יראת חטא, חיים שאין בהם בושה וכלימה, חיים של עושר וכבוד לעבודתך, חיים שתהיה בנו אהבת תורה לשמה, חיים שתמלא כל משאלות ליבנו לטובה, והנה חסדך על הנשמות הקדושות האלה אשר באו לפנינו השנה ושתבונה בכל שנה ושנה, ויעלה ויבוא, יגיע, יראה וירצה, ישמע, ייפקד, יזכר, זכרונן הטוב לפני כיסא כבודך ומצן המנוחה ותצרור נשמתם לפני ולפנים אל מקום הקודש, עין לא ראתה אלוהים זולתך, ותסביע בצחצחות נפשותם עיר ויון מדי שמבטך ונח על אדניך תשכם, ושים חלקנו עמהם ונזכה ונחיה ונירש טובה וברכה לחיי העולם הבא, ואותם הנשמות הנדרכות הפורחות באוויר העולם, ואותם שמתו קודם זמנם ונמסרו לדומה, ואותם התמונים בארץ ויציצו מאיר כסף הארץ שלא עצרו כוח עדיין לבוא אל מנוחתם, אתה האל אמיר לארץ ולהדרים עליה ברחמים, האר פניך ותכסה על עוונם ופי שם, ותאמר למלאך הממונה עליהם להקל מעליהם משפטם ודינם ועול סבלם, ייתן אדוני להם ומצאנה מנוחה נכונה, איש על מחנהו במנוחתם שלום אשקד בבטח עד עולם, ובצל שדי יתלוננו תחת כנפי הקרובים, ממדרגה למדרגה וממעלה למעלה יקומו ויעלו, ואשר אין לו זכו זכויות לעלות עשה עמו חסד מתנת חינם, כמו שנאמר ויאמר אני אעביר כל טובי על פניך, וקראתי בשם אדוני לפניך, לחנותי את אשר אחון, ורחמתי את אשר ארחם, בנועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כונן עלינו, מעשה ידינו כוננו, שיר המעלות ושוב אדוני את שיבת ציון, היינו כחומים אז ימלא שיחות פינו, ולשוננו הנה אז יאמרו בגויים, הגדיל אדוני לעשות עם אלה, הגדיל אדוני לעשות עמנו, היינו שמחים שוב אדוני את שביתנו, תפיקים בנגב עזורים בדמעה, ברינה יקצורו הלא אחיכה ילך, ובכו נושא משך הזרה, ויבוא ברינה נושא אלומותיו, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים.